אם תעשו לייק וסאב בחמש שניות הקרובות לערוץ שלי, כך תראה החבילה הבאה שלכם. מה קורה יוטיוב, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ של יניר אסגבאי, והיום, כמו שכבר בטח ראיתם בכותרת, הבאנו את מסי 99 לקבוצה המטורפת הזאת. אין כרגע איך לשלב אותו בגלל שאין LW נוסף בקבוצה, אז אני הולך לפתוח איתו בספסל ולהחליף את אוסביו. בואו נעבור על הקלף שלו ונראה את כל הסטטים, פייס 96, שוטינג 98, פאסינג 99, דריבלינג 99, דיפנדינג 50 ופיזיות 85. בגלל שזה המשחקים הראשונים, אנחנו לא הולכים לשחק עם הקלף של מונס. בכל מקרה אני הולך להחליף אותו כאן עם אוסביו במערך הזה. אחד, לא שלי, זה שלי. 4-2-2-2, ככה יראה המערך שלי. כמובן שמסי ייכנס לחלוץ בצד ימין, רונלדו ילך שמאלה. זה ככה, מסי פה, בגלל השמאלית שלו, למרות שהימנית שלו לא פחות טובה. נאמר ומבפה מתחתיהם, דיאמון וחולי. קארלוס אלברטו, מנדי, מלדיני, ון דייק ואליסון השוער. האינסטרקשן שלי לוויקנד ליג הזה זה get it behind לשני החלוצים. בשני אלה אני לא נוגע בחיים. בשני הקשרים האחוריים, stay back while attacking ו-cover center, והקשרים האחוריים, stay back while attacking. אז רגע, לפני שאנחנו מתחילים, חברים, אל תשכחו לתת בלייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אנחנו כל כך קרובים ל-30,000 סאבים, וזה באמת מטרה ענקית, ואם אתם יכולים לעשות סאב ועוד לא עשיתם, אז זה הזמן. וזהו, יאללה, בוא נתחיל. האמת שפעם ראשונה שלי 56 MS, תמיד יש לי 58, בין 58 ל-66, משהו כזה. הרבה מאוד מושלים, לא יודע מה הולך פה. כמובן שאני אראה את זה פעם אחת, כל משחק אני אפתור את המשחק לפני, ולהחליף את סביו עם מסי 99. האם באמת שווה את הכסף שלו, עולה כרגע קרוב ל-5 מיליון, 4.6. ון דייק המלך! ואם זה הראשון, כמובן נאמר 95 עם הראשון, והמשחק עדיין לא נעצר, אז רק עכשיו מסי ייכנס במקום אוסביו, ועכשיו רק גם משתנה לי המערך. הנה מסי, בנגיעה הראשונה שלו. יואו, הוא הכתיב את זה! הנה מסי. איזה סיורים. איזה יופי. איזה יופי. איזה שחקן! איזה כוכב, 2-0, והוא עוצר את המשחק דווקא אחרי שמסי שם לי את הגול. אז זה היה הרייג' קוויט הראשון שלנו במשחק הראשון. בוא נעבור למשחק הבא. יש לנו משחק שני, שימו לב לזה שלי, לזקן ול... אוי, איזה קבוצה. לזקן ולשיער, אני חייב להסתפר ולהתגלח, יאללה. סבאסה שאין ספר? וזה 1-0, דקה שנייה. אם הוא יוצא עכשיו, מסי עדיין לא נכנס. הוא עצר את המשחק. אם הוא יוצא עכשיו, מסי עדיין לא נכנס. איזה סטלבט. הוא יצא? הוא יצא, מסי עוד לא נכנס, אני לא מאמין. משחק שלישי שלנו. קבוצה קצת יותר טובה, עדיין לא מהטובות שראיתי, אבל זה טובה ממש היה מקודם, זה בטוח. נאמר עם הראשון, לא קורטו עודף, אבל חולית עם הריבאונד, ואם הוא יוצא עכשיו זה בכלל גם... טוב, הוא לא יצא, זה טוב, ומסי נכנס להראות את הכישורים. לא, אין איפה אתה הולך. וואו! לא, אל תצא. כרגע עם 3-0, משחק רביעי. 3-0 מהירים מאוד, פחות מ-10 דקות. אני כן שמח שהם יוצאים, אבל הבעיה היא שאני רוצה לבדוק את מסי. אז כאילו זה, אתם יודעים, איפשהו באמצע. יש לו את סון ובן ידר שבדרך כלל מפקיעים נגדי. אני מת. לא מאמין. R9! והנה R9 הראשון, דקה שישית, 1-0.
ואיזה גול, עוד אחד של הענין. והוא שוב יוצא לפני דקה 20. עוד אחד יוצא לפני דקה 20. אנחנו כבר עם 4-0. אז החלטתי לעשות מעשה, לשים את מסי בהרכב במקום אוסביו. הוא יהיה על 4 של באסה, אבל זה עדיף ממה שקורה עכשיו נראה לי. אתם יוצאים לפני שאני אפילו מצליח להחליף אותו. זה המשחק החמישי. הקבוצות מתחילות להיות קצת יותר מעניינות, למרות שיש לו פה מגן ימני שהוא לא מהטובים במשחק. בוא נגדיר את זה ככה. יופי, מסי, איזה כדור. זה למסי. מסי בשמאל, איזה חלש. איזה יופי. יואו! הוא יוצא גם. חייב לפסור למסי. אין מצבים כאלה, זה מסירה וזה עוד רייג' קוויט. ב-5-0 זה המשחק השישי שלנו. בניידר 88, שחקן שהוא בדרך כלל חוויה נגדי. יש לו קבוצה יחסית טובה. מרסלו 91, הוא באמת בעל קשר אחורי ברמה גבוהה. ומסי עם הראשון בדקה השלישית. גול נהדר. אנחנו הצליח לבעוט עליו. R9! וזה 2-0. לפחות הוא לא נראה לי יוצא. איזה מסירה, ומסי עם השלישי, ועכשיו הוא יוצא בדקה ה-17. לקח לו יותר זמן מאחרים, אבל זה גם הגיע בסופו של דבר. זה ה-6-0 הכי מהיר שהיה לי כל החיים, ועדיין לא שמתי על פיטנס, עם ה-96 בכושר. משחק שביעי, משחק שביעי. היה לנו פה מישהו יותר טוב. לא בטוח. ראיתי ירו בלם. ירו בלם זה אומר משהו לא טוב. נראה טובה לחולית, ואני חותך להאמין ב-1-0 בדקה השביעית. איזה קרן, אני מת. ארנן עם ה-2-0. הוא נראה לי מיואש, אבל הוא לא רוצה לצאת בינתיים. איזה קרנות. הרי עם קרנות הוציאו רק קצרה. הרמות זה בדרך כלל לא עובד. אם יש לו מישהו תרגיל הרמות שעובד, אז תגידו לי, כי אני לא מכיר כזה. לא, הבאתי את זה. או, למה טאטה? בטירוף חושים ולא תדאגות עד לסוף הימים. יהיה פה באיזשהו שלב 3-2 לדעתי. מסי עם הימין, איזה גרוע. ידעתי שזה יקרה. וזה נגמר, הרבה מאוד חרטה והמשחק אוהב להחזיר אותם. לא יודע למה המשחק באמת אוהב להתערב ולהחזיר את השחקנים, אבל הצלחתי בסופו של דבר. כרגע אנחנו ב-7-0. בואו נראה מה יריב הבא. יש לו קבוצה נחמדה מאוד. יש לו את אמבפה 90. דל פיירו טוב, טונלי טוב. זמברות המגן על באמת. ועכשיו סבבה כזה. ריו בייבי, אם יש לכם אותו, תנסו להחליף כי הוא מוכר משחקים. יופי שיש לך. זה המצב שלנו. יופי, יש. 1-0, דקה 20. מסי, טוטי, עם הראשון. יופי שההתקפה יש לנו פה. מסי, פייק שוט, וזה ה-2-0. איזה גול גדול. באמת גול גדול. פאול. בואו ננסה פה תרגיל. שימו לב, R9 פה.
לבד. אז אם אני מוסר לו לפה, הוא שומר עליו. מקווה שהוא יעזוב אותו קצת. אני אנסה את התרגיל בכל זאת. עובד. עובד טוב! פנדל! מה, הכוונת פועלת לך? זה לא הולך טוב? וזה 4-0, והמשחק גמור. טוב, מוזמן הוא גמור. וזהו זה! 8 ניצחונות, 0 הפסדים. תקשיבו לי מה אתם חושבים על מסי טוטי בתגובות. יש לו פה 3, הוא לקח את הכדור הביתה. מקווה נתראה בסרטון הבא, אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת בלייק ולהפעיל את הפעמון. אוהב אתכם מאוד, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.